אחרי כל התקופה הארוכה של 40 יום, חודש אלול, עשרת ימי תשובה, חודש אלול, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, והבומבה של הבומבה, שיא הגובה שהגענו בתפילת הנעילה, ומשם האחים יקרים, אנחנו המשכנו לימים גדולים ועצומים של ההכנה לחג הסוכות. אז כל אחד מתכונן, הכנת הסוכה, קניית ארבעת המינים בבחירה שלהם, כל אחד רוצה ארבעה מינים מהודרים, זה עם ישראל קדושים. ובעזרת השם אחר בלילה, סייעתא דשמיא, אנחנו נכנסים אל היום הגדול הזה. זמן שמחתנו, זמן שמחתנו. והפסוק אומר, ושמחת בחגיך והיית אח שמח. הגמרא אומרת, כל אחין ורקין באים למעט. כל מקום שכתוב בתורה אח או רק, זה בא למעט. אח, רק שמח. זאת אומרת, הגאון מווילנה אומר שהמצווה הקשה ביותר בתורה, זו המצווה הזאת, ששבעה ימים, כל השבעה ימים, אפילו גם היום השמיני, כן, זה צריך להיות בשמחה בלתי פוסקת. זאת אומרת, האדם הולך ברחוב, כולו מחייך. אפילו שיש סגר. חייך. אפילו שיש מסכה ולא רואים את השיניים שלו, הוא חייך. שמח וטוב לב. ובאמת, צריך לשאול, ושמחה מה זה עושה? מה השמחה הגדולה? מה כל כך שמח בחג הסוכות, שהתורה ציוותה דווקא שם ולא בחג הפסח? ולא בחג השבועות. מה מיוחד בחג הסוכות זמן שמחתנו? אלא רבותיי, יש לזה כמה היבטים. ההיבט הראשון, באמת אם נשאל, למה לא בחג הפסח צווינו על השמחה, שזה לכאורה הרבה יותר מתאים? חג פסח, שעים בבית, בסלון היפה, עם כל הנברשות ועם כל התאורה. ועם כל התפעורה, השולחן היפה, והמצות, והמרור, ועם הכלים היפים והנעים. הכל כל כך מיוחד. בבית שלך. מה יותר יפה מהבית שלך? סוכה. ערי. הכל ערי. עצים, שכח מן הגורן ומן היקב. בדים עוטפים את הסוכה, או דיקטים, מי שכבר, או נחשב למישהו, זה כבר יש לו דיקטים בסוכה, או וואה, זה כבר משהו. מה יש בסוכה? אתם ראיתם פעם מישהו שעושה בסוכה סורגים, דלת פלי הדלת, הזעקה, לא. עריי, בסוכות תשבו שבעת ימים, אומרים חז"ל, תשבו כעין תדורו. שצא מדירת קבע וכנס לדירת ערי. זאת אומרת, אני נכנס לסוכה שהיא כולה רעועה. הטור כותב, למה עושים סוכה בחג חודש תשרי? כשיצאנו ממצרים זה היה בחודש ניסן, היה צריך לעשות סוכה בחודש ניסן. שאלה אדירה, מה קשור עכשיו? אתה אוכל מצה כשיצאת ממצרים, בניסן. סוכות עשה להם, מה קשור עכשיו לתשרי הסוכות, ריבונו של עולם? עונה הטור, מכיוון שבחג, בחודש ניסן, זה זמן של אביב. אז אביב, זה מזג אוויר נעים. גם הגויים עושים סוכות. אז אם היינו עושים סוכה, אף אחד לא היה מבין שזה לשם סוכה. גם הגוי עושה סוכה, זה לא בשביל מצווה. אנחנו עושים סוכה, אתם יודעים מתי ציוותה אותנו התורה? בחודש תשרי. שהיום חם והלילה קר, זה הזמן הכי לא מתאים להיות בסוכה. אתה יושב בסוכה ביום שרף לך הראש, בלילה אתה קופא מקור, אתה צריך לישון שם. מצוות השינה בסוכה יותר חמורה ממצוות האכילה בסוכה, כי אכילת הרעי מותר מחוץ לסוכה, שינת הרעי אסורה מחוץ לסוכה. אתה יושן בלילה, סוכה, סוף כל סוף זה סוכה. פתאום אתה מרגיש מישהו נושם עליך. אתה מסתובב, אתה רואה כלב, עושה לך... שאין בסוכה, אתה יכול לראות פתאום חתולה עליך. ג'וקים, עכברים. מישהו סיפר לי, ישן בסוכה, עם החברים שלו, ישנו בלילה.
פתאום שומעים רעש, היה לידם דורבן, כולם ברחו. יש כאלה בצפון, נכנס להם חזיר בר, לתוך הסוכה. נו, אז מה השמחה, ריבון העולמים? ולשמחה, מה זה עושה? מה השמחה הגדולה שישנה בחג הסוכות? אלא רבותיי, באמת צריכים להבין, בסיס של שמחה, אחת הטעויות שלנו שאנחנו חושבים ששמחה זה משהו שתלוי בדברים חיצוניים. תלוי בתפורה, תלוי בתהורה, תלוי באוכל, תלוי... לא, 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 לא. חז"ל לימדו אותנו, בפרקי אבות, מרבה נכסים, מרבה דאגה. תראו, כמה שיש לאדם יותר נכסים, יותר דואג. דואג שלא יגנב לו, שלא ייקחו לו, שלא יפסיד אותם, שלא יהיה לו נזק, הוא לא רגוע. אדם שאין לו כלום, הוא רגוע, מה יקחו לו? אני שוכב במדבר, אני יודע מה, שוכב באיזה שדה, שם תחת הראש לו איזה אבן וישן, ומפחד שמישהו יבוא ישדוד אותו, מה ייקח לו את החורים שיש במכנסיים? מה ייקח לו? אז הוא שאין רגוע. אבל עשיר שישן עכשיו, אני יודע אם איזה, באמצע היער, אני יודע באיזה מקום הוא נתקע, הוא ישן עכשיו עם איזה ארנק מלא דולרים, או עם איזה שק שקית של יהלומים, הוא לא יכול לישון. הוא לא רגוע. מה התורה ואומרת? חבוב, תדע לך, זמן השמחה הכי גדול, אתה יודע מתי זה? כשאתה תצא מדירת קבע, ותיכנס לדירת הרי. אחד הדברים שמפריעים לשמחה לאדם, אדם לא שמח, זה בקנאת איש מרעהו. כל אחד מנסה להיות יותר גדול מחברו. להבליט את עצמו שהוא יותר טוב. יש לו אוטו יותר טוב, יש לו בית יותר יפה. יש לו ילדים יותר... יש לו ויש לו ויש לו ויש לו. זה אחד הדברים שהתחרות בין בני האדם יוצרת מתח. חג סוכות רבותיי, אני לא ראיתי אנשים שמתחרים למי יש סוכה יותר יפה. אנא, יש לי סוכה, ראית איזה סוכה הביא? אללה, נא. מה? בוא נעשה עוד כמה ימים מפרקים את זה. ממה זה עשו? עם מסדינים? אף אחד לא מקנה בסוכה. ראית איזה דלת יש לה הוא בסוכה? ראית? 7 ימים, ביג דיל. אז זה לא נותן לאדם בכלל איזה משהו להתקנות. כשלא מקנים, שמחים. רקב עצמות קנאה. אדם שמקנה עצמותיו מרכיבים. הוא לא שמח, הוא לא רגוע, הוא לא מושלם ממה שיש לו. שמחה זה שלמות. מה זה שמחה? אני שלם, אני מאושר, זהו. הגעתי לנחלה שאני רוצה בה. חג סוכות, רבותיי, זה לא כמו פסח. פסח עוד אפשר לקנות בשני. אין פה כלום, יש פה סוכה. הכל הרי, הכל מתנדנד, יורד גשם זה על הרסק. שמש קודחת במוח שלך. הכל פרוץ, הכל פתוח, לבוד, גוד דסיק וגוד דחית, ואל תשאל. זה הזמן של השמחה. זה מלמד אותנו, רבותיי. תדעו לכם, כשיש אחדות ואין קנאת איש מרעהו, זה העושר הכי גדול בעולם. זוהי השמחה. שישנה אחדות בין בני אדם. תראו חג סוכות, כל הסוכות פתוחות. אף אחד לא סוגר את הדלת. כולם נכנסים לכולם, כולם מדברים עם כולם, כולם. אפילו הקטע של בית, שאתה רוצה שיהיה סגור ולא ישמעו מה אתה מדבר, מלא מקומות, תראה סוכה ליד סוכה, ליד סוכה, ליד סוכה, וכולם שומעים את כולם. זאת אומרת, זה מעין משפחה אחת. הגמרא אומרת, על הפסוק, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, כל ראוי, מלמד שראויים כל ישראל לשבת בסוכה אחת. מה זה? כל עם ישראל בסוכה אחת, כל עם ישראל בסוכה אחת. וזה הרעיון הגדול. חג סוכות זה חג האחדות. אבל כשישנה אחדות, ישנה שמחה. כשיש קנאה, שנאה ותחרות, יש צער, יש כעס, יש רוגז, יש מתח, אין שמחה. גם זה שחושב שהוא מנצח בוויכוח, וזה שחושב שידו על העליונה, הוא לא רגוע. כשיש תחרות, גם זה שהוא מעל החבר שלו, הוא לא רגוע. כי הוא מפחד שההוא יביא משהו ויעלה מעליו, אז הוא כל הזמן מנסה להדביק את הקצב, לעלות עוד למעלה. זה אדם מסכן. אין לו שמחה. אין לו שלווה בחיים שלו. אבל אדם
שהוא בוטח בקדוש ברוך הוא, הולך לישון בסוכה, מי יודע מי יבוא לפה. הלו, תצפנם בסוכה מריב לשונות, כי יצפנני בסוכו. קדוש ברוך הוא שומר עליך בסוכה, אתה ישן, אתה מאמין במי שאמר והיה העולם. זה השמחה הגדולה. רבותיי, שהאדם מסוגל לישון בסוכה, אנחנו מדברים היום על סוכות, יש לך סוכה בתוך הבית, אתה ישן בסוכה. תראו לעצמכם רבותיי, זמן חזל, שהבית שלך הוא צמוד למדבר, צמוד לשדה, הכל יערות, ואתה ישן בחוץ, ואתה שומע באמצע הלילה, זה שומע תנים ורעש של חזירי בר, ואתה ישן בתוכו. חושך ענן וערפל, אשתך בבית ואתה, אין לך ילדים, אתה לבד בסוכה. איזה ביטחון צריך לישון שם. שיש אמונה, שיש ביטחון, רבותיי, היהודי שמח. זה עושר. סטייפלר עליו השלום, סרטי הגן הכל ישראל, יש לו שיר. ביטחוני, בצורי, זה אוצרי. אין אוצר יותר גדול מביטחון. אדם שיש לו ביטחון זה אדם שמח. כי אדם שמח הוא לא אדם דואג, כי אדם בוטח הוא לא אדם דואג. ודאגה, רבותיי, זה המקור של הצער. דאגה זה המקור של הפחד. דאגה זה המקור של האין שקט, אין נוחות. דאגה זה המקור של פחדים. זה מקור של חרדות. זה מקור של כל הבעיות. כשאדם יש לו את הקטע של אשליך על אדוני יעבך והוא יחלקלך, זה האדם הכי מושר עלי אדמות. וזה שמחת בחגיך. האחדות לא מקנה באף אחד. וזה הקטע של חג הסוכות, הוא כל כולו בנוי על אחדות. לולב, הדסים, ערבות ואתרוג. כידוע, חז"ל אומרים שהאתרוג הוא מסמל את הצדיקים, כי יש בו גם טעם וגם ריח, גם תורה וגם מצוות מעשים טובים. דרגה הבאה אחרי האתרוג, אז יש לנו את הלולב, יש לו טעם, שזה התמרים, אבל התמרים אין ריח. תורה, בלי מעשים טובים. ויש את ההדס, ריח יש לו, טעם אין לו. אז זה מעשים טובים, בלי תורה. יש לנו את הערבה, שם יעזור. לא טעם ולא ריח, זה הרשעים. ובכל זאת, מה אמרנו ביום הכיפורים? ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. אני אוגד את המינים ביחד עם הלולב, את ההדסים, את הערבות, אני קושר אותם יחד. כשאני מברך, אני מדביק את הלולב וההדסים והערבות לאתרוג, ואני מברך עליהם. אני מקביע את הלולב, ואיך אשר קרישה לסודן סלט לולב, ואיך ביום הראשון, ברכת שיחיינו, אחרי זה מרים את האתרוג, מצמיד אותם, ושתבח שמו לעד, קיימתי מצוות עשה. איזה יופי. אבל כולם אגודים. הלולב, הצדיק הגדול שזה האתרוג, גם טעם וגם ריח, גם תורה, גם מעשים טובים. הלולב שזה רק טעם ולא ריח, שזה אותו אחד שיש בו תורה, אבל מעשים טובים אין לו. והרדס שיש לו ריח, אבל אין לו טעם, שמעשים טובים יש לו תורה, אין לו. והערבה שאין לה כלום, לא טעם ולא ריח, שזה הרשעים. כולם ביחד. ויעשו כולם אגודה אחת לעשות את הצרכה ולבב שלם. וזה השלמות. ותראו יותר מזה. האתרוג, מי הכי משובח בארבעת המינים? האתרוג! נו. אם האתרוג הכי משובח, באיזה יד הייתי צריך להחזיר את האתרוג? ביד ימין. ואת הלולב? ביד שמאל. איזה יד אתה מחזיק את האתרוג? ביד שמאל. את הלולב? ביד ימין. למה? שאלה שנייה. למה אתה מברך על נטילת לולב? תברך על נטילת אתרוג. הוא החשוב. לא משפט הבכורה. לא. משפט הבכורה למי לאתרוג? מה זה על נטילת לולב? עונה הגמרא, למה מברכים על נטילת לולב? פני שגבוה במינו. זה גבוה במינו. כל המינים, הדסים, נמוך. אתרוגים, נמוך, עדיין נמוך. עץ אתרוג נמוך. ערבה, נמוך. התמר, עולה למעלה. הוא גבוה במינו. גם תראו אותו שהוא עומד, הוא יותר גבוה מכל המינים שאתה מחזיק אותו. הוא גבוה. גבוה במינו, שימו לב. הגמרא אומרת, לולב, לא לב. אין לו אלא לב אחד לאביו שבשמיים. שימו לב, האצבע, לולב, יש דקל, צדיק התמר יפרח. על דקל עומד, ויש לו לולב למעלה, הוא מצביע כל הזמן למעלה. הלו, שתקלו למעלה! סינים האלה עם מחשמה, הביאו קורונה! זה,
הוא עשה, הוא המרווי, הוא ציווה ויעמוד. אין סינים, אין יפנים, אין אינדיאנים, אין ממשלה, אין אף אחד. יש אחד יחיד ומיוחד, הגדול הכל היה הווה ויהיה, אין עוד מלבדו. הכל הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים, כולם כך כותב הרמב"ן. מה, אני מאמין באנשים? אז הוא היה שליח סיני, ואם זה היה בא מיפן, היית רגוע. נו, והיו מביאים את זה הצ'רקסים, אז כן היית רגוע. מה זה משנה מי הביא את זה? זה כמו שסיפרתי לכם. אני בסייעתא דשמיא, כמה אני מודה לקדוש ברוך הוא, אני אחרי הקורונה הזאת. בוגר קורונה, ברוך השם. אז אני אומר לכם, אנשים, שאלה ראשונה שואלים אותי, תראו איזה שטויות. מי הדביק אותך? מה נפקא מינה? מוישה, דוד, יוסף, נו, זה יעזור משהו. מי הדביק אותך? סבתא שלי, מה זה משנה? תכלס, אני דבוק, מאומת. ברוך השם, פעם ראשונה בחיים שלי שאמרו לי שאני בחור חיובי. אמרו לי, אתה חיובי. שתבח שם הולד. שנים לא קיבלתי תואר חיובי מהמדינה. כל הזמן אני שלילי, אני חרדי. פעם אחת אמרו לי חיובי, עשו לי וי. שתבח שמו, תודה לשם. אבל מה זה משנה? הוא ידביק אותי, הוא ידביק אותי, נו, מה נפקא מינה? יש בזה איזה הבדל? יש איזה משהו שיכול לשנות? תכלס, אתה חולה. שתבח שמו הולד, יסור יסרני, יא ולמוות לא נתנני. יסור יסרני, יא ולמוות לא נתנני. אני אמרתי לכם, זה מחלה לא נעימה, לא נעימה בכלל. זה השתבח שמו לעד, אנחנו עוד יצאנו בזוד, יש כאלה שלא נדע מה הם עוברים. השם ירחם. השם ירחם. השם ירחם, ישמור ויציל. אני רוצה לומר לכם, אנחנו שואלים לשמוח או לא לשמוח. שבעה ימים, הייתי סגור וקלוא בתוך חדר לבד, כי היה לי קורונה. אז אני בתוך החדר, יש בחדר, ברוך השם, יש יחידת הורים, אז יש לי את הפינה שלי, יש שם שירותים וטוש להתקלח, אז אני שם, שמים לי אוכל מאחורי הדלת, וכולם ברוכים, אסור להתקרב אליך. ואתה ישן בלילה, לא ישן, כאבי מוות, מתהפך מפה לשם, כואב, לא יכול לישון, בתנוחה הזאת כואב, יושב כואב, עומד כואב, שתבח שמך לה, צועק לשם. לאט לאט השתבח שמו לה, עד שזה הלך ודח. פתאום אתה רוצה לצאת החוצה, אני מס לך שבועיים אתה בבית. תנו לי לצאת. אמרה לי הרופאה בטלפון, איך אתה מרגיש? סיפרתי לה, מה זה? אמרה לי, טוב, אתה יוצא ביום חמישי, 13 יום. ממד ריאה אחד, חזק וברוך. שם אחד ושמו אחד. יום חמישי, אני מתקשר אליהם, חבר'ה, אני רוצה לצאת. פה כולם, במשפחה שלי כולם עם קורונה, מחר שבת, אני צריך לקניות, תשחררו אותי. אני צריך לצאת היום. לא ידעתי בכלל שאני צריך, הוא ידע, חשבתי חמישי, אני יוצא, יוצא. אז הנה, מוטי שיהיה בריץ יצא, אלא אומר לי, תיזהר, לא יוצאים ככה, צריך אישור של רופא, שייתן לך כאילו שחרור. אז שחרור, מה, אני בצבא? טוב, שחרור. אתה בן חיים את השחרור. התקשרתי. מה הם אומרים לי? אני אומר, תשמעי, אני צריך דחוף לצאת. אמר לי, תוך 48 שעות הרופא יתקשר אליך. מה? אני צריך לצאת היום ב-48 שעות. מה, אתם לא מבינים, אני מחכה לשנייה רק לברוח החוצה, לראות את העולם. השתגעתי. לא ראיתי עולם. אני אומר למישהו, בוא'נה, אני מת לראות. הוא אומר לי, אותו קריה, אותו דשא. אמרתי לו, כן, זה אתה אומר. אבל אתה לא מבין מה זה להיות בבית. רבותיי, יום שישי מגיע, ואני משתגע ואני מצלצל. חמישי, שישי. ארבע אחרי הצהריים, צלצל אליי רופא. שלום, רציתי לשחרר אותך. אתה צריך, בא לי לשחרר לך בוקס כבר. תן לי ללכת. טוב, שחרר. שאל אותי שאלות, אמר לי אתם שהוא חרר. אומר לכם, ירדתי למטה כמו ילד קטן שרץ לגן. תסתכל על השמיים. איזה אושר. אתם לא מבינים, שבועיים הייתי בכלא. אמרתי, יאללה, בוא נעשה סיבוב עם האוטו. אני בא להניע, הלך המצבר, שבועיים עמד האוטו. תבח שמו, גם הוא קיבל קורונה. תבח שמו. הזמנתי מצבר, אמרו לי, לא, היום יום שישי, זה מוצא שבת. הבטיח לי מוצא שבת, לא ענה לי בכלל, הגיע יום ראשון. מה הוא חושב? אבל מה אני אגיד לכם, כמו תינוק, רק תן לי לנסוע, תן לי לנשום. אתה רואה את החופש שלך כדבר מובן מאליו? מובן מאליו לצאת מהבית? לא מובן מאליו. מובן מאליו לישון בלילה, רבותיי, אתה מתחנן לישון. אנחנו עולים לישון, נשנים. חבר'ה, אין שינה. כאבים, חום, לא טוב לך, לא נעים לך, מביאים לך אוכל, לא יכול להסתכל עליו, בא לי לזרוק אותו. הייתי אוכל כפית, נחנק, לא יכול לאכול. אתה לא יכול לאכול, לא בא לך לשתות, בא לך כלום. הייתי כל היום רק יושן.
קם, תופס את הספר, אומר, בוא נלמד. הייתי לומד 10 דקות, מרגיש שלמדתי 100 שנה. אתה לא יכול לזוז. תגידו לי אתם, אני שואל אתכם, אתם יודעים מה זה להיות מאושר, אני מוכן להתפלל לשם. הרגענו מניין לראש השנה. אני פעיל שם, נו, שאני לא יצא מאומת. עולה את החולה, יש לך קורונה. אין תפילות, אין כלום. נגיד לכם את האמת, סיפרתי לכם גם את זה מה זה. בכיתי, בכיתי השם, בבקשה, בבקשה, שאני לא, שזה לא יהיה זה. ואחרי שקיבלתי את התוצאה, הייתי שמח. זה ההחלטה של השם, זה ההחלטה, לפני זה צריך להתפלל, צריך לבכות. מה עושים עכשיו? ולא שם, אתה צריך לארגן לי מניין לראש השנה. איזה מניין לארגן לך? אתה בבית. אתה מארגן לי מניין לראש השנה. אתה חושב שלא קיבלתי? אמרתי לכם, קיבלתי מניין מתחת לבית, חלון פתוח, ואני עומד בחלון, מתפלל איתם, אני תקעתי להם בשופר, נתתי להם שיעור דרך החלון, השתבח שם מולד, אין דברים כאלה. מניין עם ספר תורה, כל התפילות בנץ, הכל, כמו שהשתבח שם מולד. איזה ניסים. שם רואה שאתה רוצה, הוא יודע שאתה מתפלל את המניין וכואב לך, הוא יעזור לך. אבל מה אני אומר לך, רבותיי, אתם איזה שמחה לצאת מהבית? הדברים שמובנים מעליהם לכאורה, לא מובנים בכלל. אתה אוכל, יש לך תיאבון, זה נס, אין לך טעם, סלחו לי על הביטוי, נוראי בפה, נס. מי יכל לאכול? הייתה לי תופעה, אני לא יודע אם הרבה רכשו אותה בקורונה הזאת, זה כל אחד מרגיש משהו אחר. גם דיברתי עם השיעה בריא אחד בשכונה שלנו, יהודי, תלמיד חכם ירא שמיים, קובל, צדיק, אדם ממידות. הלוואי שהשם יזכה אותי, ידבק במידות שלו, אין דברים כאלה, הרב מורד, שבעזרת השם השיעור יהיה לרפואתו, רבי מאיר בן רחל, רפואה שלמה, בעזרת השם תחת כל עם ישראל, שרפואה שלמה גם לרב פנחסי, גם הרב שלי שנים, תלמיד חכם מקובל עצום, יהודי קדוש וטהור, הרב ישראל בן שפרה, שיהיה לו רפואה שלמה גם כן, כל החולים בעזרת השם. אז הוא, הרב מורד, שם ישמור אותו. מה סיפרתי לכם? מה התחלתי לדבר? אז הוא סיפר לי גם למשל. אמר לי, פתאום אתמול בלילה, נהיה לו גורדים בכף היד, הוא רוצה לחתוך את היד שלו, אומר, לא יכול, הוא אומר, משתגע, גירודים, אומר, לא גירודים רגיל, כאילו הקץ אותו נחש. אז כל אחד משהו אחר, אני פתאום היה לי ריח של גז בתוך האף. משהו הזיה. אתה לא יכול לאכול, אתה לא יכול לנשום, כאילו הכניס לך חומר כימי לאף. משתגע, לא יכול לנשום, מגעיל. הנשימה, לא נשימה, מגעיל. האכילה, לא בא לך להסתכל על אוכל, אתה רואה את האוכל ממש מאוס לך. מה אני אגיד לכם רבותיי? באמת לא, לא, תקופה לא נעימה. אתה פתאום אוכל, יש לך תיאבון, איזה ערך יש לתיאבון? נראה טבעי, מה תיאבון? מה זאת אומרת סטייק, מה לא בא לך לאכול? מי רואה סטייק, מי רוצה לראות לאכול אוכל? לא רוצה לראות את זה. אחר כך כמה ימים, זה מתחיל להתאזן לאט לאט, אבל זה עדיין לא כמו בימים רגעים, איפה זה? אז רבותיי, תיאבון לא מובן מאליו. לצאת מהבית, לא מובן מאליו. לישון בלילה, לא מובן מאליו. לקום מהמיטה, לא מובן מאליו. לשכב שאתה שוכב על המיטה ולא כואב לך כלום, לא מובן מאליו. כלום לא מובן מאליו. רבותיי, פתאום הכל נראה לך כזה יקר, כזה חשוב, כזה נפלא, כזה מיוחד, כזה חסד השם, ואתה פתאום פשוט מרים עיניים ואומר, תודה! וסליחה, שאני ידעתי עד היום כמה להגיד תודה. סליחה, הייתי לא טוב. אז מה אנחנו באים לחג הסוכות? זמן שמחתנו, תפתח את העיניים שלך. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו. חג סוכות, אתה יוצא בבית לסוכה. יום אתה יושן בסוכה, יומיים אתה יושן בסוכה, שלושה אתה יושן בסוכה. על מה אתה יושן? זה לא כמו איתו מיטה פה בבית, זה לא אותו נוחות, ולא עוד מזגן. זה לא אחר, זה בחוץ, זה... זה עדיין קשה, זה כתוב בספרים שזה כמו גלות. אחרי כיפור יוצאים לגלות לסוכה, זה גלות, זה מכפר עוונות. איך כתוב? כמובן שזה אפילו מובן בזוהר. יוצאים לגלות. אז חוזרים אחרי חג סוכות הביתה למיטה. אני תמיד טוען, תקשיבו טוב, שהולכים לטיול, כל יהודי שהולך לטיול, לטייל, ליומיים, לשלוש, לשבוע, לא יודע, לשבועיים, טיול, מטיילים והולכים ובאים ומסתובבים ורואים נופים וחווים חוויות ורכיבה על סוסים ונסיעה בג'יפים, טיול ג'יפים ורפטינג ומפטינג וקפטינג ובלבולי מוח וקפה בשטח ועד תשאל כתיף ענבים וכתיף שזיפים בלבולי מוח מכאן וטיפוס על ערים והסנפלינג, מפלינג, לא יודע מה שלא תעשה, טיפור הזה, מה שאתה לא תעשה. רבותיי,
אני רוצה להגיד לכם, אתם יודעים מה הכי כיף בכל הטיול? ואתם יודעים, אני טועה. כשאתה חוזר הביתה, ואתה מריץ את הרב בריח בתוך הדלת, אתה שומע, אתה קלק, קלק. אתה נכנס, הנה הבית שלי. איך התגעגעתי לפה. פתאום אתה עושה קפה בקומקום. בואי נה קפה. בחינם כמעט. שם עם מחשמה, לקח לי 15 שקל כוס קפה. אתה עולה את המיטה שלך. יא, איזה מיטה, השתבח שמו. פתאום אתה מעריך את מה שהיה לך ברגיל כמשהו של וואו. למה? כי זה היה חסר לך. רבותיי, האדם לא יודע כמה טוב לו עד שאין לו. אדם לא רואה בשחור לבן שבעין הגדול, אלא מדרך השחור. למה? כי עד שלא שחור לך, אתה לא מבין כמה לבן לך. אז אני אומר, גם אחרי חג סוכות, שאתה חוזר הביתה מהסוכה, ואתה בא למיטה, אתה אומר, יואו! תלמד להעריך. יש לי קירות. יש לי גג בלי גשם על המוח. אתם יודעים כמה פעמים אנשים ישנו בסוכה, ופתאום באמצע הלילה, רצו הביתה. רצו הביתה. באמצע הסעודה, הביתה. אין מה לעשות. הביתה. זו ההלכה. שפך לו קיטון על פניו בר מינה. אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שהשמחה היא לא במקומות הרחוקים. ממרחק תביא לחמן. רבותיי, השמחה נמצאת כאן. אשר אנוכי מצווך היום. רבותיי, הדת היחידה שמבטיחה לאדם ברגע זה להיות מאושר. הנצרות מבטיחה עולם הבא. הערבים מבטיחים 18 בתולות, 80, לא יודע איזה מספרים, שוגעים המוח שלהם איפה. בעולם הבא. הוא בא, מחכים לו 8,000 מלאכי חבלה. פרקים לו את הגולגולת. בלבלים את השכל. אין דת אחת שמבטיחה על העולם הזה. דת היחידה. שאומר אותך, אדוני, ברגע הזה אתה תהיה שמח. ואתם יודעים, אני רוצה לומר לכם, מישהו פעם בא אליי, מישהו, אתם מכירים את התוכנית שנקראת NA? יש תוכנית שנקראת NA. NA זה תוכנית שבנו אותה לנרקומנים, כדי שהם נותנים להם תדרוך איך לצאת מהסם. זו תוכנית מאוד מפורטת. מישהו היה שם אומר לי, הרב, כל זה, זה דברים של חז"ל. ממש, אתה רואה דברים של חז"ל, והם לקחו ועשו עם זה. אז הוא שאל את זה, אז הוא אומר, כן, הם לקחו את זה מתוכה. איפה הם יכולים לקחת? תפוך בה והפוך בה, זה כל הבא. איפה יש בעולם מערכת פסיכולוגית כמו החכמים שלנו? חינוך, שלום בית. הכל, הכל, הפוך בה והפוך בה, זה כל הבא, רפואה, מה שאתה לא מדמיין, הכל בתורה. זה בתורה. אז לכן, אדם צריך לדעת שברגע שאנחנו באמת הולכים עם ראש ישר, עם הבנה שלא הכל מובן מאליו, רק אז אתה תהיה שמח. ברחוב הכל בנוי בצורה כזאת של... שכאילו מי זה נקרא האדם המאושר ברחוב? מי הזה המאושר ברחוב? ברחוב המאושר זה... והנחשב זה אותו אחד שלא מתלהב ולא מתפעל מכלום. הוא הולך ברחוב, ואתה אומר לו, וואו, ראית איזה אוטו? הוא עושה לך ככה. יש לי יותר מזה. אתה אומר לו, בית יפה. אתה לוקח אותו לטיול יפה. כאילו, כל מה שאתה מראה לו... המנוע שלו חורק. אין משהו אחד שהוא יגיד לך יפה. למה? אם הוא יגיד לך יפה והוא יתפעל, אז הוא יצא צ'יפס, בלשון הרחוב. מתי הוא גבר? מה אתה מתלהב? מי זה? מתלת קטן? אז מה נשאר לך בחיים? תמות. שמה אתה חי? כאילו, דוד המלך מגלה לנו סוד. נפשי כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אתה יודע מה אני? אני כמו תינוק שנמצא על אמא שלו. ראיתם פעם תינוק? אוו, אוו, מיהו. הוא מתלהב מכל דבר. אווירון! רבותיי, תראו תינוק, מכל דבר מתפעל. למה? הכל חדש לו. דוד המלך אומר, אני אף פעם לא התיישנתי. נשארתי, הייתי זקן, נער הייתי גם זקנתי, אבל אני כל הזמן נשארתי תינוק, אני כל הזמן כגמול עלי אמו, אני רואה את הבריאה ואני מתפעל כל רגע מחדש. זה אדם שמח. אבל אדם שנכנס להרגל, הוא מסכן. התורה רוצה להוציא אותנו מחוץ חג סוכות מההרגל שלנו. צא, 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 צא החוצה. ברלה, ברלה, צא החוצה. כנס לסוכה. עכשיו, תתחיל להעריך את הבית שלך. קישוטים? מנייר. רואה, זה מסין, זה מהקורונה.
יורד על זה גשם, זה נייר קרפ, זה מוציא צבע, צובע לך את המפה הלבנה בצבע ורוד, שגול, שתבח שמולד. תתחיל להיות מאושר עם הבית שלך. יש לך תקרה מעל הראש. אמרת תודה פעם? יש לך תקרה מעל הראש. איפה אשתך? היא לא ישנת בסוכה. בואי נה, איפה אשתי? אני לבד בסוכה. תתחיל להעריך. פתאום מתחילים להעריך. ותמיד אנשים חושבים שהאושר נמצא רחוק, כבותיי הוא פה. כאן ועכשיו. אתם זוכרים את אותו סיפור שסיפרנו פעם, נספר אותו בשנית. זה סיפור שתמיד מחזק ותמיד מחדש. על אותו רב אייזיק. שמעת רב אייזיק? רב אייזיק היה אני מרוד. אין לו פרוטה לפורטה. והנה רבותיי, הוא כל הזמן מתפלל השם, ריבונו של עולם, מה יש לו אישה, יש לו ילדים. ילדים, חילה, אין לו מה לאכול, אין לו מה לשתות. קשה, קשה, המצב קשה. אז הוא מתפלל לשם. לילה אחד הוא הולך לישון. הוא בחלומו, אומרים לו, חבוב, אייזיק! תקשיב טוב, יש גשר. שם, איפה הרוסים? יש גשר, איפה שחיילים שומרים, מתחת לגשר, לך תחפור, יש שם האוצר גדול, תמצא אותו וישתבח שמו לעד. הנה, הקץ לעוני. 3:00 AM, אבל אני מתעורר. קם, אשתו אומרת לו, מה אתה עושה? אמר לה, אני הולך, איפה אתה הולך? אמר לה, אני הולך להביא אוצר. אמר, וואו, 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 דח מוכו, זה נדפק לו השכל, איזה אוצר משוגע. שען! לא היה לו כסף אפילו להגיע לשם, זה היה רחוק. היה רכבת, הוא נטלע עליה מאחורה, הוא עם הרכבת. הגיע לאותו מקום, זינק, הוא רואה את הגשר, חושך. מגיע לשם, הוא יורד למטה בשקט, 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 שאף אחד יחוש בו, יש בו חיילים, רוסים, נראו לו בגולגולת. הוא מגיע למטה מתחת לגשר, הוא מתחיל לחפור. פתאום החיילים הרוסים, אחד אומר לשני, איגור! אתה שומעת? מה אני שומעת? אמרו לו, לא. הם כל הזמן שותים את הדלקים בלי סוף אלה. זה מנוע דיזל. שותים, שותים, שותים. אז הוא אומר, לא. אז הוא אומר, תן לי, תאיר לי שמה. הוא מאיר לו, הרים תאיר לי שמה. אל תזוז! אל תראו, אל תראו, אל תראו, אל תראו. הם בגיעים אליו, מה עושה פה? הוא מתחיל לבכות. דבר! אז הוא מספר להם, אתם רואים, אין לי כלום, אני באתי בסך הכל, אני בית חפירה, מה אתם מחפש פה? אז הוא מספר להם, קוראים לי אייזיק ואני סתם יהודי וחלמתי חלום שיש פה אוצר. אחד החיילים שם עומד וצוחק, מתפוצץ מצחוק, צוחק, צוחק, כולו מסתול, צוחק. אבל מה אתה צוחק? אמר לו, תראה, אתה מטומטם, משם באת עד פה בגלל חלום. הוא אומר, גם אני חלמתי אתמול בלילה חלום. אתה יודע מה אני חלמתי? הוא אומר לו, את הכתובת שלו. אני חלמתי שיש יהודי שגר בכתובת זה וזה, זה הכתובת שלו. קוראים לו אייזיק, המשפחה שלו זה וזה, זה הוא. דלת מספר 2 בבניין, בתנור שלו, בבית, בפנים יש אוצר. אז מה, אני משוגע, הלכתי לשם לחפור? משוגע! עכשיו הוא הבין, שמהשמיים שלחו אותו עד פה רק לשמוע שהאוצר אצלו בכלל. אז הם אומרים לו, תראה, אנחנו יכולים להרוג אותך, אבל אנחנו הבנו שאתה מטומטם, אז עזוב. לך מפה, אם עוד פעם תבוא לפה נראה בך. לא, לא, אני לא אהיה פה, אני לא אהיה פה. ברח, אמר, אני לא צריך אתכם, קיבלתי את המידע. הגיע הביתה, 10:00 AM, אשתו רואה, המשוגע הגיע. עוד פעם הוא נכנס כמו רוח שערה, מתחיל לשבור את התנור. מה אתה עושה? אין לנו מה לאכול, תנור לפחות לחורף שלא נעמוד ביקור, גם איזה הוא שומר. נעשו איזה, יש פה אוצר. הלכת לשם האוצר, פה אוצר, מה אתה רוצה? שבר את התנור, חפר למטה, מצא תיבה מלאה זהב וכסף. שמעתם? מלאה זהב וכסף. הבן אדם הזה נהיה עשיר כמו קורח. הוא הלך, והוא תרם מהכסף שהוא מצא, בית כנסת ענק. בית כנסת ענק, ובכניסה לבית הכנסת, אתה יודע מה בית הכנסת הזה קיים? הוא שם שיש גדול, והוא כתב אליו את הסיפור, והוא כתב ככה, האנשים מחפשים את האושר והאוצרות ברחוק, והם נמצאים בבית אצלם. איפה הלכת לחפש את האושר? שם? הוא צריך בבית.
הלכת לג'מה, יש יהודים, מלא יהודים, נוסעים לעולם. אחרי הצבא, יש חבר'ה יוצאים לטייל בעולם, מה זאת אומרת? הולכים לטייל, איפה הולכים? למזרח הרחוק. למה אתה לא בא למזרח הקרוב לפה, לספר התורה? הרחוק. תמיד במרחק תביא לך מה זה נראה הכי יפה. רחוק זה יפה. אנשים נוסעים עד הצפון כדי לטייל, כי זה רחוק. מה הם הולכים לחפש שם? מים? וחול, אני יודע, אולי דשא, זה יהיה מוצלח. יש לך פה, בנסיעה, מרחק נסיעה של 20 דקות, פארק הלאומי. פארק הירקון, יש דשא, יש מים, יש פינות ישיבה. הוא נוסע 4 שעות ומבסוט. וכשזה פה ליד הבית שלו, לא מעריך. עכשיו, הוא שגר בצפון, נמאס לו מהצפון. אז הוא בא לפארק הלאומי. אתם יודעים, יש אנשים נוסעים כל הזמן לבבא סאלי. מפה, פעם בשבוע יש כאלה נוסעים, פעם בשבועיים, יש כאלה פעם בחודש. יש אנשים שגרים ליד הבבא סאלי, ולא נכנסו לציון שלו 4 שנים, 5 שנים, 6 שנים, כי זה לידה. וזה ממש ככה. מי שגר בבני ברק כמעט לא מגיע לציון של החזון איש, שזה זמנים מיוחדים. יש אנשים רבותיים מרחקים, באים טק, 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 טק. למה זה רחוק? תמיד הרחוק נראה מיוחד. זה ככה, אין נביא בעירו. למה אין נביא בעירו? למה הרב בעיר שלו לא כזה נחשב, ושהוא מגיע למקום אחר? איך אמר פעם רב אחד? אמר, איזה עולם זה, איזה עולם, אני לא מבין. אמר, מה קרה? אמר, תראה, אני לא מבין. פשוט לא להאמין. אני הולך לעיר רחוקה, קוראים לי מי הרב, אני רואה מודעות, הרב, הגאון, המקובל, הצדיק, המוזיע, המושיע, ומגן, וזה, ופה, ושם, תוארים זה. קצת יותר קרוב, הרב הגאון המקובל, הצדיק. קצת יותר קרוב, הרב הגאון המקובל. קצת יותר קרוב, הרב המקובל. בעיר שלי, הרב, אני בא הביתה, אשתי אומרת לי, מוישה, תוריד את הזבל. אומרת, תראה איזה ירידת דורות משם עד פה. אז מה? מה הולך? רבותיי, צריכים לדעת. צריכים לדעת, אנשים מחפשים את האושר ברחוק. רבותיי, האושר כאן. פה. בפיך ובלבבך לעשותו. אושר לא תלוי בדברים חיצוניים, הוא תלוי בלב שלך. שאתה תהיה שלם ממה שיש לך, שאתה תהיה מאושר בזה שאתה יוצא מהבית, בזה שאתה יכול לאכול. יש לך שיניים ללוס. יש לך לשון שאלה שאתה אוכל. לא קיבלת חס ושלום ברבינה שיתוק בחצי גוף. אתה יכול להזיז את הידיים. אתם יודעים כמה אנשים מוכנים לשלם להזיז את הידיים? יש לכם מושג? להזיז רגליים? לא מושג בכלל. עשיר, ראשי תיבות עיניים, שיניים, ידיים, רגליים, עשיר גדול. עובד? לא חושב. מה זה יותר מזה? איזה תודה צריך לצעוק, איזה תודה. איזה תודה. איזה מזמור לתודה אמרתי שירדתי מהבית. איזה אושר. מה קרה? יצאת מהבית מיליון פעם, כן, אבל אז הוא הבנת כמה זה, כמה זה לא פשוט וכמה זה לא מובן מאליו. אז לדעת להעריך. אז לדעת להעריך, רבותיי, פירושו של דבר, לדעת להיות שמח. לדעת להיות שמח. אין שמחה כהתרת הספקות. שאדם אין לו ספקות באמונה, והוא יודע שכל מן דעביד רחמנא לדעביד הרב, איך אפשר להיות שמח עם הקורונה הזאת? אפשר להיות שמח. אם אין לך קורונה, תשמח שאין לך קורונה. ואם יש לך קורונה, תשמח שנשארת חי עם הקורונה. ואם יצאת מהקורונה בחלל, השתבח שם הולד, יצאת מזה. שמחה גדולה. שמח ישראל בעושיו, בני ציון יגידו במלכם. נכון, יש סגר, אוקיי. אז בסחרי שמחים עם המשפחה. השנה אני יכול ללכת למשפחה, אוקיי, איך עברנו את ליל הסדר? היה גרוע. אתם יודעים כמה אנשים גילו פתאום שהם מסוגלים לעשות סדר לבד, ופתאום הם גילו שהם יכולים לדבר עם הילדים שלהם? כל שנה הם מתערבבים עם המשפחה, מסכן הילד שלו לא רואה אותו, והוא לא רואה את הילד שלו, והכל יוצא בבליל, פתאום השנה הוא דיבר עם אשתו. וואו, בחיים לא דיברתי איתה. דבר איתה בענייני אמונה, שאלות בהגדה, וואו, הילד פתאום קבל מקום של כבוד. אין פה עוד ילדים של האחים והאחיות והדודים והדודות. סבא מדבר ואני לא מדבר. בוא נה, נוצר קשר. יש כאלה שאצלם בר מן הנוצר גם כשל ולא קשר. מלא בעיות של שלום בית בתקופה הזאת. כי לא יודעים להכיל את התקופה. רבותיי, צריך אדם, צריך לדעת להכיל כל דבר. אני לפני כמה זמן, שהייתי בתוך החדר, סגור, סיפרו לי שיש איזה מישהו שאני מכיר אותו. הרב, הוא קיבל קורונה, הוא בדיכאון אימים. בן אדם שאני מכיר אותו, בן אדם. שאלתי לו, מה קרה?
בוכה לי בטלפון. אני לא יכול. אני משתגע. אתה תגיד מה קרה? הכל טוב. אני סגור בחדר. בסדר, זה יעבור בעזרת השם. תרגע. לא יכול, לא יכול להכיל את זה, אני משתגע. לא, מסכן, נכין לקחת כדורים. בן אדם נורמלי, קח כדורים של נפש. תגידו, מה קרה לך? לא. רבותיי, אדם צריך לדעת לקבל הכל. לא להיבהל מכלום. שלא נתנסה. אבל לא להיבהל. אז תאמינו שאם לא היו קוראים לזה קורונה והם אומרים לזה שפעת, אז הוא לא היה נבד. יש, אני רוצה להגיד לכם, זה פשוט. יש, אנשים לא מבינים מה זה. אני אספר לכם מה זה קורה אצל דגים. אני מתעסק עם דגים כבר מאז אני הייתי בן חמש. דגים באקווריום. ואני מכיר את המחלות שלהם. אני אסתכל על דג, אני אגיד לכם מה הוא חולה, מה התרופה שלו. אני יודע, מכיר דגים. אני יודע מה השם של כל דג. אנשים היו רואים אותי משתגעים, איך אני... בוא נראה, מאיפה זה רב הזה מבין, מבין. מבין בדגים. מבין כל המערכת שלהם. גידלתי וגידלתי וגם מים מלוכים וגם מים מתוקים, ואני מכיר את כל המערכות, השתבח שם עולם. אז אני רוצה לומר לכם, רבותיי, דגים חדשים שאתה מכניס לאקווריום, אם אתה לא יודע להכניס אותם נכון, מקבלים סטרס. אתם יודעים מה זה סטרס? ברגע שדג חוטף סטרס, זה אומר בפחד. כשהוא נכנס לפחד, כל המערכת החיסונים שלו נעלמת. במים יש מלא חיידקים, מלא וירוסים. מלא, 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 מלא. יש מלא. עכשיו, אם הוא מקבל סטרס, ישר מה שיש במים נכנס בו, הדג הזה חולה מת. דעו לכם, אדם שנכנס לסטרס, יש דבר כזה שנקרא בגוף טראומה. אם הגוף קיבל טראומה, הגוף קיבל עכשיו סטרס, פחד, המערכת החיסונית יורדת פלאים. יש אנשים ששומעים קורונה נבהלים, הוא שמע שהרופא אמר לו מאומת, זה לא מאומת, הוא מוריד את האלף והוו, זה מת. יש לו קורונה. אז יש לך קורונה, בסדר. מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע לחפות קורונה? מה זה משנה, קוראים לגלל שקוראים לזה קורונה? לא, זה מסין. זה מסין. מישהו אמר לי, הרב, זה מחלה של סין. זה בא מסין, זה מחלה דפוקה. זה, אתה יודע, של סין עם כל דבר עובד רק יומיים. הוא אומר, זה יומיים וזה עובד. אם האדם יהיה חזק באמונה, דו לכם, הגוף שלו לא מקבל סטרס. הרמב״ם, אמרתי לכם את זה הרבה פעמים, הרמב״ם אומר שעל הפסוק, רוח איש יחלקל מחלהו. מה פשט רוח איש יחלקל מחלהו? הרוח, הרוח של האיש, של האדם, יחלקל, תחלקל את המחלה שלו. מה הפשט? אומר הרמב״ם, שני חולים שוכבים בשתי מיטות. זה חולה וזה חולה. זה בריון, סוס. עם שרירים, מוצק, חזק, מתאמן, אוכל רק אוכל בריא, לחם חי, לחם מת, לחם גוסס, הוא אוכל הכל. אדם מסודר, והשני, לעומתו, שחיף, דק, אתה עושה פו, הוא נופל. והוא גם במיטה חולה. אומר הרמב״ם, אל תחשוב שבגלל שהגוף של זה חזק, והגוף של זה חלש, זה ינצח. אומר הרמב״ם, הכל תלוי ברוח. אם החולה הזה יהיה שמח, זה שאם הגוף החלש הוא שמח והוא מעודד והוא לא מיואש, והשני, אם כל הגודל שלו הוא בפחד, זה ימות, זה יחיה. ותראו את זה. היום יש דבר כזה שנקרא ליצנות רפואית, אתם מכירים את זה. זה עבודה לכל דבר, הם לומדים את זה. מה? כי כולם יודעים שחולה שמקבל עידוד, הוא עוזר לעצמו להחלים. חולה שהתייאש מהחיים, רבותיי, בר מינן, הוא מת. תדעו לכם, הוא לא מחזיק מעמד, הוא מת. שזה צריכים הרבה עידוד, הרבה סיבחות, והרבה... שזה חזל אומרים, אמר רבי עקיבא, טוב, שם הגמרא במסכת נדרים מכיוון אחר. אמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה, כאילו שופך דמים. למה? הגמרא מספרת שם משהו אחר, שרבי עקיבא נכנס וראה את החולה, ובזמנם לא היה להם רצפה, כמו שלנו, היה להם חול. אז היה עולה אבק, והחול שם, וסכין היה נושם אבק, וגם חולה. אמר רבי עקיבא שפך מים, ריבץ לו, וניקה לו, וסידר לו, ואז הוא חי. ואמר רבי עקיבא, כל שאינו מבקר את החולה, כאילו שופך דמים. אבל זה גם בכיוון אחר. שאתה מודד אותו, שאתה מדבר על ליבו, שאתה נותן לו סיכוי, ואתה אומר לו, אל תדאג, הכל יהיה בסדר, עזוב אותך שטויות, מה אתה? תרגע, שטויות, בעזרת השם, נתברך לך רפואה שלמה, הוא מקבל עידוד, הוא מקבל כוח, מערכת החיסונית שלו עולה. אבל תהי, תדעו לכם, אנחנו צריכים לדעת לא להיבהל, אסור לנו להיבהל, יש איסור מדאורייתא. הכתוב שם, כי תראה סוס ורכב, כי תראה סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. רבותי הפוסקים כתבו שזה לאו. אם אתה רואה עם רב בא לפוצץ אותך, ואתה נבהל מהם פחד,
כמו היום, רוסיה, אימאלה, סוריה, אימאלה, פרס, אימאלה, עברת עליו מדורייתא. מי זה אימאלה? מה אימאלה, מה אבאלה? מי, מי, מה, מו? הלו! השם יש מלחמה, השם שמו, ומלחמות אני עשיתי, ככה הוא אומר. אתה עושה מלחמה? סוס מוכן ליום מלחמה, והשם התשועה. במי אתה מאמין? בטנקים? בואי נה, אתה יודע איזה נשק יש להם. מעניין את הסבתא שלי, איזה נשק יש להם. מה הקשקוש הזה? רבותיי, זה לא נאמר בבית מדרש. זה דברים שנאמרים ברחוב. אדם עם אמונה צריך לדעת, לא, אני לא מפחד. אני יודע שזה קל לדבר וקשה יותר ליישם, אבל לפחות צריך לדעת את הדברים. ולחיות בשמחה ובאמונה. רבותיי, חג סוכות, זה חג שהיהודי נשען על הקדוש ברוך הוא ב-100%. אני לוקח את כולם, ואני מצמיד אותם לאחד. למה מברכים על האתרוג? שאלנו. למה מברכים על הלולב ולא על האתרוג? גבוה במינו. מה זה גבוה במינו? פירוש אחד אמרנו פשוט. אני חשבתי על עוד הסבר. מה זה גבוה במינו? במין שלו יש לו גובה. יש לו גובה במינו. באיזה מינו? נכון שאני מין חשוב. לכאורה יש בי טעם. אבל בכל זאת אני מוכן לקחת איתי את ההדסים. יש בי תורה. אני אקח את ההדסים שיש בהם רק ריח, שהם רק מצוות, אין להם תורה. נכון שאני עם תורה. ואני אקח איתי גם את הערבה, שזה אפילו לא תורה ולא מצוות. גם אותו אני אקשור איתי. זה אדם שמח. אדם שמח לא רואה רע, הוא רואה טוב. אז הוא קושר איתו אותם. האתרוג אומנם מיוחד, אבל תראו אותו, הוא נבדל. הוא לא מוכן לקשור את הרשעים איתו. אלה תולדות נוח, נוח השתדיק היה ואותו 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 ואותו. לא כמו אברהם אבינו שיצא ולקח והגיד את כולם איתו. לא, זה היה משהו אחר. את האלוקים התהלך נוח. אברהם אבינו התהלך לפניי ויהיה תמים. צריכים לדעת. הצדיק זה אותו אחד ש... נכון, אני יודע שאני הולך עם אנשים, זה לא יהיה לי פשוט, זה יפריע לי בלימוד. יכול להיות שאפילו... החסידים כותבים, גדולה החסידות כותבים, גם רנחם במסר כותב את זה, כולם כותבים את זה. שברגע שבן אדם עוסק עם אנשים רשעים, הם מעיפים עליו קליפות, מעיפים עליו דברים, הם מפריעים לו בעבודה באיזשהו שלב. אבל מוכן להקריב הכל למען השם, בשביל להביא לו את הבנים חזרה הביתה. עכשיו בן אדם רופא, הוא הולך מתעסק עם חולה קורונה, הוא לא מסכן את עצמו. בחיידקים, בווירוסים, בגיהנה. שרופאים מסכנים נדבקו. הוא מסכן את חייו. גם אדם כשהוא רב, מתעסק עם ציבור כזה, מסכן את חייו הרוחני. זה בא מבלבל אותם, מכניס לו כל מיני דברי כפירה. סיפרתי לכם פעם אני הייתי, זה דברים שאסור לעשות. עשיתי טעות פעם אחת, לא עושה אותה יותר, וידעתי שאסור לעשות את זה, וחשבתי שאני חכם. ולכן סיפרתי שאני לא חכם בכלל, וזהו, פעם אחת טעיתי, וזהו, בית ספר. היה לי שיעור במוצאי שבת בקריית אונו, כל שבוע. במסגרת השיעורים שלי, היה לי שיעור בקריית אונו, היה לי שיעור קבוע בראש העין, שיעורים קבועים במשך שנים. חושב שזה היה 10 שנים בקריית אונו. קיצור, מוצא שבת אחד, נגיע לי איזה אחד, או מישהו אומר לי, הרב, אתה יודע, זה בוגר ישיבה, כל השס הוא יודע בעל פה. טור, שולחן ערוך, ראשונים, אחרונים, בלי כיפה, בלי כלום. טוב, ישב בשיעור, אחרי השיעור בא אליי, אמר לי, אתה יודע, אני למדתי בישיבות, אני זה, אני פה, אני שם, הייתי יושב לומד 18 שעות ביממה, אילוי, התחיל לדבר איתי, בענה, בן אדם פוצץ, רשב"א, ריטב"א, התחיל לשאול את ישב שאלות באמונה. אמר לי, שמע, אני לא מאמין. התחיל לצוטט לי כל מיני מאמרים של גויים, ואומר לי, שמע, זה לא נכון, וזה לא נכון, וזה מה שהדת אומרת ככה. קיצור, אני מתחיל להתווכח איתו ולהוכיח לו אחרת. קיצור, התחלתי לקלוט שזה לא בא לשמוע, הוא בא להתווכח. אבל זה לקח זמן, ישבתי איתו איזה שעה. אמרתי לו, תקשיב טוב, אני רואה שאתה באת להתווכח, אתה לא באת ל... אמר לי, תשמע, אני כבר ישבתי עם הרב, זמיר כהן, ישבתי עם זה, וישבתי עם זה, וישבתי עם זה, בוא נראה, אולי אתה. אמרתי לו, תשמע, אני רואה שאתה באת להתווכח, אתה לא באת לזה. אני מישהו שבא להתווכח, אין לי מה לדבר. אני חושב שעשיתי טעות שדיברתי לך מההתחלה. אתה לא באת לשמוע, אתה באת להשמיע. אתה לא באת להתקן, אתה באת לקלקל אותי אולי. אמרתי לו, תשמע, תלך לך לחיים טובים ושלום, שהשם יחזיר אותך בתשובה שלמה. אני רוצה להגיד לכם משהו, אני סיפרתי את זה כמה פעמים, סיפרתי בשיעורים. 3 שבועות לא יכלתי להתפלל 18.
היו לי הפרעות של מחשבות נוראות בראש מהשטויות שהוא זרק לי. בכיתי לשם שיזרוק לי את הזבל הזה מהראש. אתם לא מבינים מה עברתי, עברתי ייסורים. עד שבאמת השם ריחם עליי והשתבח שמו, ניקה לי את המוח. אני רוצה לומר לכם, קודם כל צריך ללמוד באמת מזה. תצפנן בסוכה מריב לשונות. הלו, סוכה, שכח. שכח, אני מתחת לצל של הקדוש ברוך הוא. אני מתעסק עם אנשים בוויכוחים, אף פעם לא. מישהו שרוצה לשמוע, אני מוכן לדבר איתו. אני. מישהו שהוא רב, יודע. אתה? בתור אחד שמתחזק, או אפילו לומד, תשמע בקולי. דיר בלק, בחיים שלך, אל תנסה להוכיח לאשם, לאנשים על התורה ועל הבורא ועל המצוות. אני אשאל אותך שאלה, אם מישהו יבוא אליך, חבר שלך הכי טוב, ואני איתך כואב לי הגרון, אתה תיקח מקל ותפתח לו את הגרון, תגיד לו, אתה עשה, אה? לא, למה? כי אתה לא רופא. תגיד לי, אתה רב? אתה יודע להתעסק בדברים האלה? הגמרא מספרת על גדולי עולם, על תנאים, על אמוראים, שלא ידעו לענות לשאלות של אפיקורסים. רק מיוחדים שבהם היו יודעים לענות להם. יש גמרא, סיפור ארוך במסכת עבודה זרה על זה. גמרא מספרת שהיה איזה אחד, חכם אחד, שהיו מעבירים אותו במכס, בחינם. יום אחד אמרו, בוא, אמרו שהוא אדם גדול, מעביר אותו בחינם, בוא נשאל אותו שאלות. התחיל אותו לשאול אותו שאלות, לא ידע לענות. לקחו צעיף, והתחילו לחנוק אותו. משכים זה מפה וזה מפה. עבר שם חכם אחד, מה אתם עושים לו? איזה אמרתם אדם גדול, איזה גדול, זה לא יודע כלום לענות לנו. אמר להם, תעזבו אותו, אני אענה לכם. אתה תענה לנו מה זה שווה, למה הוא לא עונה? מה אני אגיד לכם? אתם, אני מצוי אצלכם, שאתם צדוקים, משוגעים, יש לכם שאלות של משוגעים, אני מצוי אצלכם, אז אני יודע לענות. הוא לא, הוא ימצא עם חרדים, הוא לא יודע את השאלות האלה, הוא לא יודע מה לענות לכם. לכן, תעזבו אותו. כך היה. אז לא כל אחד יודע להתמודד עם הדברים האלה. אני אומר לכם, אפילו מי שיודע, יש דברים שעשו. אפשר לדעת פוסטו. מה שאני אומר, רבותיי, זה, אל תנסה להיות רופא, ואל תנסה להיות מציל אם אתה לא מציל, למה אם תנסה להיות מציל, ותנסה להציל, אתה תטבע. אם מי שלא יודע להציל, הוא יטביע אותו. אין מצב שאתה נשאר חי. הוא יטביע אותך. להציל זה סכנת נפשות, צריך לדעת. איך לגשת, איך זה. למה זה שאתה בא אליו, הוא רוצה עכשיו לנשום. מבחינתו, אתה עכשיו עץ. הוא תופס אותך, הוא מטביע אותך בשביל שהוא ינשום. הוא יהרוג אותך. לכן, אני אומר, גם פה בתורה, תורה נמשלה למים. צריך לדעת איך ניגשים למים. אנחנו לא מצילים. אתה לא תלמיד חכם. וגם אם אתה תלמיד חכם, ואתה לא מצוי אצל האנשים האלה, ואתה לא יודע את הדברים האלה, אל תתעסק איתם. בוודאות אני אומר לך, אל תתעסק איתם. ואני אומר לכם את האמת, אני שפוגש אנשים, לא מנסה להחזיר אותם בתשובה. אף פעם לא. סתם בפגישה ככה. יש כאלה גם כן שוגעים. הרב זר, בוא בוא, תחזיר אותו בתשובה. אמרתי, רגע, נוציא את השלט. נגמר לי הבטריות. אז הוא אומר, מה הרב צוחק עליי? אמרתי לו, אתה צוחק עליי ועליך ביחד. מה זה שטויות? תחזיר אותו בתשובה. מה זה פה? שמים אותו על המחבת, מוציאים אותו בתשובה? צריך לבוא לשיעורים, לשמוע. אני בחיים לא יושב עם אנשים לדבר איתם על דת. לא מדבר איתם. מה שלומך, איך אתה מרגיש, הכל בסדר. תבוא לשיעורים. זהו. שב לדבר איתו על דת. על מה? שהוא ירגיש שהוא שאני רוצה להטיף לו, מי? הוא לא רוצה לשמוע. תבוא לשיעור, יש לך הזמנה גדולה, אני מחכה לך, בוא הנה כדאי לך, תבוא תשמע, קח דיסק, תקשיב, תגיד לי איך היה. זה כן. נתחיל לדבר איתו עכשיו, להיכנס לפולמוסים ולוויכוחים, על מה ולמה. תדעו לכם, כוח של שיעור זה משהו אחר לגמרי. אני אומר לכם, אנשים שבאים לשיעור, הוא רצה לשאול שאלות, ואנשים באים ואומרים, הרב, כל מה שרציתי לשאול, אתה אמרת בשיעור. איך אתה יודע? וזה ממש ככה. ואחרי זה הוא גם נהיה יותר רך. אחרי שיעור הוא גם מדבר איתך אחרת. קודם כל הוא קיבל, בוא נה, זה הרב. בוא נה, הוא אמר דברים יפים. עכשיו הוא כבר מתייחס אחרת לדברים. זה לא אותו דבר. לעולם זה לא יהיה אותו דבר. ולכן אני אומר, מאוד חשוב הדבר הזה. תן לבן אדם לבוא לשיעור תורה, אל תווכח איתו. תגיד לו, אתה יודע, אל תבלבל את המוח. אתה רוצה באמת לא רוצה לשמוע אותך. אתה לא רוצה שאני יחזק אותך, אני לא רוצה שאתה תקלקל אותי. אתה רוצה לשמוע? באמת מעניין אותך? אני לא ראיתי אחד שמתעניין בטבע, והוא נשאר בעיר ושואל כל אחד על הטבע. פשוט הולך ולומד את זה. לא ראיתי אחד שמתעניין בחשמל, והוא שואל כל אחד, דוד, מה זה חשמל? הוא הולך ולומד חשמל. אני לא ראיתי אחד שרוצה באמת לדעת מה זה בורא עולם, שמה שואל כל אחד ברחוב. בוא לשיעור, אם אתה באמת מעוניין, איפה מדברים על אלוקות? בקולנוע? בפאב? בדיסקוטק? איפה מדברים? בוא לבית מדרש. אם אתה מחפש את השם, ומשחרי, ימצאוני. כנס לבית המדרש. והיה כל דורש השם, יבוא אלו אל מועד. תבוא, איפה באים לדרוש את השם? בוא אל מועד. זה האוהל מועד שלנו, זה מקדש מעט. תבוא לפה.
אתה תשים את האוזן שלך כאפר כזה, תקשיב לרב, יש לך קושיות, אחרי השיעור תיגש, בוא נראה, מה אתה רוצה? הרבה פעמים אנשים באמצע השיעור, תראו בשיעורים שלי, ופתאום באמצע הדרשה אומרים, אתה רוצה לדבר, פה לא מדברים. אין דיבורים באמצע, זה כלל ברזל. אתה בא אחר כך, אם יש לך שאלה, תבוא. בדרך כלל אחרי השיעור אף אחד לא בא, כי הכל תורס לו כבר באמצע. מה שאני רוצה לומר רבותיי, זה אני חוזר לתחילת העניין שלנו וצריכים לדעת. סוכה תהיה לצל יומה מזרם וממטר. כל הזרמים וכל המטרים של הכפירה הנוראה שנמצאים בחוץ, רבותיי, צילה דמהם נוטה, צל האמונה, שם בסוכה. כמה תהיה יותר, כמה תלמד יותר תורה, כמה תשתקע בסוכה יותר, פחות להסתובב בחוץ. כל רגע שאתה בסוכה, אתה במצווה ואתה מתאר את עצמך, אין קץ. שבו בסוכה. שבו בסוכה, הגמרא אומרת, אמר רבי אליעזר, משבח אני את העצלנים שלא יוצאים מהסוכה בחג. שב, תלמד, שב, תאכל פה, תשתה פה, תשן פה. זה הבית שלך. צא מדירת קבע, כנס לדירת ארעי. זוהי השמחה הגדולה, רבותיי, אין שמחה כהתרת הספקות. נתפלל לקדוש ברוך הוא, שהחג הזה חג הסוכות, שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, באמת מכניס אותנו, יצפננו בסוכות, צופן אותנו, מחביא אותנו. שומר עלינו מכל מידת הדין המתוחה, ישמור עלינו ויגן עלינו, ויבטל מן העולם את המגפה הנוראה הזאת. שמענו בסין עכשיו, אמרו, יש עוד מגפה, אלה המשוגעים האלה, עכשיו זה בא מהעכברים, לפני זה מהטלפים, אחר יבוא מנחשים, משוגעים לגמרי. כן, אבל אמרתי מההתחלה, זה שטויות. אז זה בא מסין, ואם זה היה בא מיפן, זה היה יותר טוב, מה זה משנה? זה עם העיניים ככה, או עם העיניים ככה, זה משנה לך? לא משנה. תכלס, הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, חבר'ה. הגעתם לי עד פה, ואני כבר מדבר בשפה אחרת. תתחילו להתעורר על החיים שלכם. יש כאן בעל הבית, יש מנהיג לבירה. אני עכשיו מנער את הקדרה. עכשיו זה בירור. וצרפתים כצרף כסף. עכשיו אני עושה בירור אחרון. אני רוצה לראות מי נמצא איתי. אני רוצה לראות מי אמיתי עם התורה, מי אמיתי עם המצוות, מי עקבי, מי לא מוותר. אחים יקרים, וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. כך אומר הנביא. איך כתוב שם, על היום אשר אני עושה סגולה, אמר השם. הנה בא יום בוער כתנור. נורא והיום, זו תקופה לא פשוטה. זה מי שלא מרגיש שזה חבלי משיח, אז אני לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. אנחנו בסוף, זהו. אתה רואה ממש את כל מה שהגמרא אומרת, מלכות תהפך למינות, כל המלכות, כל השלולטים זה... מינות, הכל כפירה. יראה חטי מאסו. אין לך רגע שלא מדברים על חרדים. הם הביאו את הקורונה, והם עושים את הקורונה, ונחמים בחרדים, הפגנות מיליונים. הכל ממש, כמו שחזל אומרים, הגפן תיתן פירייה והיין ביוקר. היוקר יהיה האמיר. אין בדוד בא שתכלה פרוטה מן הכיס. תראו מה שנעשה. המצב הוא קטסטרופלי. ראש הממשלה מדבר, אומר, אתם חייבים להתרגל. יכול להיות שהסגר הזה יהיה חצי שנה, שנה. אתם יודעים מה זה חצי שנה, אתם יודעים מה יהיה פה, אנשים יאכלו אחד את השני. אתם יודעים, משהו מישהו סיפר פעם סיפור, הוא סיפר בדיחה עצובה. הוא אומר שפעם היה איזה שבט של קניבלים, אוכלי אדם. אתם יודעים, קניבלים, אוכלי אדם. פעם אמא אחת, קניבלית, הבן שלה אומר, אבא, אמא, מה? אני רוצה לאכול, אין לי מה לאכול. אמרת לו, תאכל את דני. אכלו את שוקי, אמרת, תאכל את דני. זה מוכלים, מוכלי הידיים, מה לעשות? פעם איזה מישהו בא לקולנוע עם ילד על הידיים, אז הוא אומר, תביא שתי כרטיסים. אמרו, מה קרה, אסור להביא חטיפים? מה אתה, בלבל את המוח? זה אוכל שלו, אתה מבין? הוא אוכל. אז זה קניבלים, מוכלים אחד את השני, אז הם יושבים שם, הם מחכים שיפול להם משהו. אז היה מגיע מטוסים, לפעמים המטוס היה נופל, אז הם לוקחים את האנשים, מוכלים אותם. אז יום אחד ראש השבט היה צריך ללכת, אז הוא אמר, תשמע, אני הולך, אתה תהיה במקומי הממונה, אם מגיע לפה, כמו תמיד, אנחנו מוצאים אותם מהמטוס. אנחנו מפתמים אותם ואחרי זה אוכלים אותם. שלא תוכנו אותם עד שעושים פיתום. טוב, זה הלך באמת, נפל שם מטוס ישראלי. מטוס ישראלי. אז הכניסו אותם לפיתום. פתאום ראש השבט חוזר, אומר, מה זה ישראלים? משוגע, צריך לאכול אותם. אומר, אתה אמרת פיתום, איזה פיתום? ישראלים צריכים אותם יחד לבד, הם יוכלו אחד את השני. לא חבל, תוציאו אותם החוצה. רבותיי, אנחנו, יש לנו בעיה. הרבה פעמים מחפשים אחד לבלוע את השני. לא! צריך אחדות. צריך שלמות. צריך אהבה. צריך לחפש את אחד בשני את הטוב ולא את הרע. התקשורת, לשון קשר,
מקשרת בין אנשים, אין דבר מעוות יותר לקרוא לתקשורת. המפרדת צריך לקרוא להם. המקלקלת, ההורסת, המחריבה, זה מה שהם עושים. ריב בין אחים, ריב בין בני אדם, זה מה שהם יודעים לעשות. יודעים לבוא על המסכנים ועל החלשים. איך סיפר לי הבן שלי, האבא אומר לי אתמול בבני ברק, עולה לך פקח לאוטובוס, נותן כנסות לכל החרדים שמה, למה הם מפירים את הסגר, למה הם נוסעים. לך תעשה את זה בתל אביב לראות רק גבר. על מי הוא בא? על משפחות חלשות שאין להם מה לאכול לחג, הוא עושה להם כנס 500 שקל. מפירים את הסגר, הוא הולך לקנות אוכל הבית, הוא נותן לו כנס. תראו לי בתל אביב אחד שקיבל דבר כזה. יראה חטא, יימאס. מי שיראה חטא, הוא יימאס, יסנאו אותו. אבל זה סימנים של המשיח, אנחנו נמצאים פה, זהו. זה הזמן. כל אחד מתוך צריך להתחזק ולשמוח. חבלי ילדה באו לה. רבותיי, כשהתינוק הולך לצאת, החבלי לידה נהיים יותר קשים ויותר לוחצים. ככל שהאישה צועקת יותר, הבעל מחייך. מה אתה מחייך, נעל אבוק, אשתך צועקת? אני עוד בת אבא. עוד רגע משיח פה. עוד רגע. כל כאב, אנחנו מתקרבים. ברור להם יהיה בעזרנו, אז כבזרת השם חג סוכות, שמח, מלא תוכן, מלא עירת שמיים, מלא קרבה נושם יתברך. ברור להם יבטל מעלינו כל גזרות שעות ורעות, לנו גזרות טובות. אמן כן יהי רצון. תזכו ונמצאו, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, הבנים והאבות, אמן, כן יהי רצון, חג שמח לכולם.